אוקיי, המטרה לדבר באורתופדיה על אוסגוד שלאטר דזיז מוויקי-אם. אז אוסגוד שלאטר דזיז זה מחלה בדרך כלל של גילאים יחסית צעירים, בין 10 ל-15, אפשר לומר ילדים כאלה, אבל יכול להיות גם קצת יותר מבוגרים. הכאבים של אוסגוד שלאטר דזיז זה כאבים באזור הזה, בכאבים של הטוברוסיטי של הטיביה. זה מאוד דומה ל... סטרס פרקצ'ר, זה נובע מסטרס לאזור הזה, סטרס בעקבות פעילות, שכשהפעילות אנחנו מדברים על ריצה, קפיצה, על כאבים שהם נבנים בעקבות הסטרס הזה, והם כאבים שהופכים להיות כרוניים באזור הזה. כן, יש לנו פטלה פה, מתחברת עם הפטלה טנדון לטיביה הטוברוסיטי, בטיביה הטוברוסיטי שם יהיו הכאבים, כאבים כרוניים. בעיקרון הכאבים האלה סימטריים אמורים להיות בשתי הרגליים, אבל יש בהם גם מרכיב אסימטרי, יכול להיות ברגל אחת יותר כואב, הכל מחמירים עם פעילות, פעילות שגורמת להם לכאבים, ריצות, קפיצות. ובעיקרון ההבחנה היא די קלינית, לפעמים צריך צילומים לעשות. בסופו של דבר הטיפול הוא שמרני, עד כדי כך שממש ויקי-אם כותבת שזה קונטרה אינדיקציה לעשות אימוביליזציה לרגל, אז הטיפול הוא די שמרני. אבל בכל זאת, בואו נראה מה ויקי-אם אומרת. אוקיי, אז אומרים שזה נובע מסטרס, overuse של הרגל, בדרך כלל בגילי 10-15, יכול להיות, אלה פעילויות מדברים, running וjumping, בדרך כלל בילטרלי, אבל יש פה מרכיב אסימטרי כמו שאמרנו, זה יכול להיות כאבים כרוניים בחלק המתאים של הטיביה, איפה שאמרנו, טיביה לטוברוסיטי, מחמיר עם כאב ומשתפר במנוחה, יכול להיות נפיחות באזור של הטיביה לטוברקול, בטיביה לטוברוסיטי, מבחינת צילומים בדרך כלל לא צריך צילום, אז אם רואים צילומים, לפעמים יכולים להיות כל מיני, אתם יכולים לראות פה שהם אומרים לנו soft tissue swelling. אבל בעיקרון אומרים שיש אינדיקציה לצילומים, כשיש לנו אחד מאלה. swelling, למרות שאתם רואים שדי סביר שיהיה swelling, prominent soft tissue swelling, אבל בסדר. inability to actively extend the knee, חוסר יכולת לעשות אקסטנציה, וירידה בכוח של האקסטנציה של הרגל וחוסר יכולת ללכת. או חוסר יכולת ללכת. אלה בעיקרון האינדיקציות כדי לחפש שבר תלישה באזור הזה, הפטלה טנדון מתחבר פה, אז אני מניח שזאת סיבה. בחינות מנג'מנט, אתם תראו שזה די שמרני והמחלה הזאת היא self-limited, לא צריך אפילו להימנע לגמרי מפעילות, אימוביליזציה היא קונטרה אינדיקציה, אפשר לטפל בנגד כאבים, אפשר לשים קרח אחרי פעילות, ואפשר לשים איזה ברייס כזה, איזה משהו שישמור על הברך, על הטיביה, טוברקל, שלא יקבל מכות ודברים כאלה וטראומות. אוקיי, אז זה היה על אוסגוד שלאטר דזיז, מחלה של בדרך כלל ילדים, מחלת סטרס אקטיביסט בעקבות פעילות כזאת, בדרך כלל נרגעת במנוחה ומחמירה בפעילות של ריצה וקפיצות, הבחנה בדרך כלל לא צריך צילומים, אבל לפעמים יש עם כל מיני אינדיקציות לצילומים, כמו חוסר יכולת להשאיר את הרגל, סווילינג, למרות שיכול להיות סווילינג, וירידה בכוח, חוסר יכולת ללכת, הטיפול הוא די שמרני, לא צריך בדרך כלל לקבע לגמרי את הרגל, ובזה בעצם אנחנו מסיימים לדבר על אוסגוד שלאטר דזיז מוויקי-אם. תודה רבה לכם, יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב, קרדיט לוויקי-אם, תודה רבה לכם וזה הכל.